הכל התחיל ברגעים של שקט ובדידות, רגעים בהם חושבים על הצעד הבא, מה הולכים לעשות הלאה. ברגע אחד החלטתי ללכת ולהגשים חלום. הכל התגבש לאט, בעמל רב, מיום ליום, והפך למשהו גדול וטוב. להתנתק מהגוף. צורך האדם להבין את עצמו, לא לדמיין איך זה נראה דרך העיניים שלך, אלא מבחוץ. דרך עיני האנשים הדברים לפעמים מסולפים, המצלמה לעולם לא משקרת, רגע האמת מגיע, אתה מול המסך, מול עצמך, רואה את הגוף מסתכל על חייך, נקודה שמורכבת משמחה, עצב, חוויה ואפילו חלום שהתגשם בשנייה. זה הכוח של יוסטר, להראות לך מי אתה.